אני זוכר כמה גרוע הייתי בסרטונים הראשונים שהייתי יוצר. לא אהבתי את הקול שלי, דיברתי לאט ובאופן לא ברור, שפת הגוף שלי הייתה חסרת ביטחון, ולא הצלחתי להעביר את המסר של הסרטון בהצלחה. זה היה כמובן בהחלט קשה לצפות בעצמי, כשחשבתי שאני יודע מה אני עושה לעומת התוצאה שהייתי צופה בה בסוף בסרטון שהייתי מוציא. אנחנו מכירים את עצמנו באמת רק אחרי שהתחלנו לצלם את עצמנו בווידאו, ואז אנחנו באמת מאתגרים לעשות את זה נכון. הנה מה שתצטרכו לעשות לפני שתתחילו לצלם. קחו את התסריט, עמדו מול המראה, והתחילו לדקלם את הטקסט כמה שיותר פעמים. נשמע די מצחיק לדבר מול המראה, אבל תחשבו על התוצאה הסופית, שהיא המסר שהקהל שלכם צריך לקבל. רק אחרי כמה סרטונים באמת תתחילו לראות תוצאות יותר טובות. ואפילו הקהל שלכם בדרך כלל יגיב ויעזור יותר מאשר יצחק עליכם. אל תשכחו, ככל שתתמקצעו, ככה תמשיכו להיות יותר טובים ותעלו ברמה והלקוחות שלכם יראו את זה. זאת הדרך הראשונה להתחיל לקבל ביטחון מספק מול המצלמה. אחרי שהתאמנתם מול המראה על הטקסט כמה וכמה פעמים והרגשתם שאתם יותר בטוחים במסר ובשפת הגוף שלכם, קחו את המכשיר הנייד שלכם והתחילו לצלם את עצמכם אומרים את הטקסט. צפו ושוב תצלמו, ושוב ושוב ושוב, עד שתרגישו שאתם מספיק בטוחים לצלם את הווידאו הראשון שלכם. נסו לעשות זאת כמה ימים לפני שאתם בכלל אמורים לצלם את הווידאו. אני מבטיח לכם שזה לא יצא טוב כמו שחשבתם, וגם אתם לא תתלהבו מהתוצאה. אבל התרגיל הזה בסופו של דבר יעזור לכם להתאמן כמו שמתאמנים במכון כושר. בשביל תוצאות צריך לעבוד, והרציניים ישכילו להתמיד, ומהר מאוד הם יגיעו לרמה שהיא מספיק טובה. אין דבר מושלם בחיים, וגם הסרטונים הראשונים שלכם לא יהיו כאלה. אבל עם אימון והתמדה, אתם תצליחו להגיע לשפת הגוף שתרצו לשדר בזמן הקלטה של סרטון. כמו כן, הלבוש שלכם אומר המון על מי שאתם. לכן חשוב לדעת איזה תלבושת לשים על עצמנו לפני שמצטלמים. המוח האנושי יודע לזהות מהר מאוד מהו הרושם הראשוני שיש לנו מהאנשים שאנחנו פוגשים ומה הדעה שלנו לגביהם. לדוגמה, אם אתה סוכן ביטוח, אין ספק שחולצה מכופתרת ועניבה יעשו רושם טוב יותר מחולצה רגילה. או איך אתם מרגישים כשאתם נפגשים עם רופא כשהוא עם חלוק הלבן שלו. אפילו תחשבו על שוטר במדים. המדים משדרים סוג של אמינות ומעמד ודיסטנס בין האזרח לשוטר. ככה אתם מצליחים לשדר את ההצלחה שלכם בסרטונים שלכם. תלבשו את מה שהמקצוע שלכם משדר.